שלום, בסרטון הבא אציג כיצד ניתן להסיר רקע מתמונה ולהשתמש בכלי חיתוך תמונה. אני ניגשת לגוגל ומחפשת תמונה, בחרתי בתמונה של סופגניה, מעתיקה את התמונה בקליק ימני, העתק תמונה, חוזרת למצגת, מדביקה את התמונה, קליק ימני והדבק. קיבלתי תמונה בעלת רקע לבן שאותו אני לא רוצה ואני רוצה להסיר אותו. אני אגדיל קצת את התמונה, אבל אני אשמור על פרופורציות וגרירה רק מהאלכסונים, הגדלה מהאלכסונים, ככה אני שומרת על הפרופורציות של התמונה. כעת אני רוצה להסיר קודם כל את הרקע הלבן שאותו אני לא רוצה. ניגשת לעיצוב אובייקט, בוחרת בצבע, ולמטה בוחרת באזמל הקטן הזה קבע צבע שקוף, עומדת במקום כלשהו ברקע הלבן, לוחצת קליק שמאלי והרקע נעלם, אבל עדיין יש חלקים ברקע הזה שאני רוצה להסיר אותם, ולשם כך אני אשתמש בכלי החיתוך. אני ניגשת לשונית עיצוב אובייקט, בוחרת בכלי החיתוך, לוחצת על החץ הקטן ובוחרת בחיתוך בהתאם לצורה. לוחצת על הצורה הסגלגלה, מאחר והסופגניה שלנו עגולה, ואני רוצה לחתוך בצורה עגולה. אז אני לוחצת שוב על כלי החיתוך, וקיבלתי באמת את הצורה הסגלגלה האליפסית הזאת מסביב לסופגניה. אני מתחילה לגרור מהצדדים את החיתוך, עומדת על הקווים הקטנים האלה כדי לחתוך. שים לב לא לעמוד על מסגרת, כי אז זה יזיז לנו את התמונה מהמקום. זה כמעט מה שעשיתי עכשיו. שוב, אני גם באלכסונים יכולה לעמוד בפינות כדי לחתוך את האלכסונים מהפינה השמאלית העליונה או הימנית התחתונה. ואני חושבת שקיבלתי עכשיו סופגניה שמספיקה יפה, סגלגלה, ואני מסתפקת בזה. לוחצת במקום כלשהו מחוץ לתמונה הזאת, וקיבלתי את הסופגניה החתוכה, תמונה חתוכה ללא הרקע מסביב וללא חלקים מיותרים שרציתי להסיר אותם. כעת מה שנותר לי לעשות זה לשמור את התמונה הזאת כתמונה לשימוש נוסף, ואת זה אני אעשה בסרטון הבא, שמירה כתמונה. אני נותנת שם לסופגניה שלי, סופגניה 2, כי כבר יש לי סופגניה אחת מניסיון קודם, שמור, ויש לי כעת סופגניה שמורה בתיקייה לשימוש נוסף. בהצלחה.